באולם ספורט. על הבימה של האולם נראה את המקווה. נתחיל מהסוף. קצת קשה לראות פה, זה ה... לא רואים כלום. אחורי המקווה יש פה צינור שדרכו שואבים את המים. מתוך המקווה אחרי השימוש, כל פעם שמי שנכנסת מכניסים מחדש מים ומוציאים. הנה הכניסה למקווה. פה חדר המקווה. פה מדרגות לחדר ההכנה. המים מגיעים מגשמים, מגיעים בצינור מעוקל למעלה מלמעלה, זה מעניין גבוה מאוד. הנה הדרך פה עם זורמים. מדרגות ירידה למקווה. הנה האוצר. יש פה 9 צפחים שלי, זה יד קטנה. יד שלי אגוף די קטן. הנה פה החור השקה. נצא מהמקווה לחדר ההכנה. יש פה איזה כניסה קטנה, מבואה. הנה כיור, הנה אני, שלום. שירותים קטן. וילון, 3 מקלחונים. מצב לא משהו, אבל האמת שלא משתמשים בזה יותר מדי. במקלחונים, רוב הנשים פה עושות את ההכנה קודם שמגיעות לפה בבית. דבר אחד, יש כאן זה אחד הצדדים, לא כהמשך ישיר, לא כרחוצץ, יש פה רווח של זה מטר, ואז יש דלת, זה רווח של מטר, ואז יש פה דלת שמגיעה לחדר שיש בו את החימום של הבניין כולו. כמו שרואה, יש פה למעשה הרבה מקום. אולי בכלל כדאי לעשות מחדש פה את המקווה. באזור הזה שהוא אזור די ריק. יש פה אזור שלם שאולי אפשר להשתמש בו לטובת המקווה.